הכנו קפה? יופי. אז בואו נתחיל. יש לנו בזמן האחרון, במיוחד אחרי 9 הימים שנגמרו, את התכנונים לצאת לטיולים. אם אתם גרים בארץ, אז תמיד רוצים לצאת לטיול לחול, ואם אתם כבר כמוני גרים בחול ויוצאים לטיולים פה בסביבה, תמיד זו השאלה הגדולה שיש לנו היא, רגע, אז מה עושים עם האוכל? צריך לקחת אוכל או שיש אוכל כשר? ואנחנו מוצאים את עצמנו, מכינים את האוכל וצריכים ללכת איתו ולדאוג איך אנחנו מאחסנים אותו ככה שהוא יישאר טרי והוא יישאר טוב ולא יתקלקל וכולי וכולי, ולא לשכוח את כל החד פעמי שצריך לבוא עם זה. ואז אנחנו מגיע היום של האירוע ואנחנו מגיעים לארוחת הצהריים ואנחנו פורסים את המפה החד פעמית ומוצאים את הכלים החד פעמיים שלנו ואת האוכל שלנו ויושבים לאכול, ותמיד ברגע הזה אני מרגישה קצת מובכת, קצת לא נעים לי, קצת לא בנוח, כשאני מסתכלת סביבי, כל הגויים יכולים ללכת לכל חנות שהם רוצים, לקנות איזה אוכל שהם בא להם עליו ושהם רוצים, ואנחנו תמיד נשאר עם הקופסאות של האוכל, ועם החד פעמי, כי אנחנו יהודים ואנחנו שומרים על כשרות. לאחרונה, שאהבתי את הכוח שלי מאדם מאוד מאוד מיוחד בשם יהודה אבנר. לצערנו יהודה אבנר כבר לא בחיים. אבל מי הוא? רוב הישראלים, אני בספק אם הם מכירים, הרבה אמריקאים כן מכירים אותו. יהודה אבנר נולד באנגליה, והוא עשה עלייה ב-1947, קצת לפני קום המדינה. מה שמיוחד ביהודה אבנר, חוץ מהעובדה שהוא עשה עלייה, שהוא היה אדם דתי. הוא גר בקיבוץ לוי, הוא האמת אחד מהמקימים של קיבוץ לוי בצפון הארץ, ובהמשך הוא הפך להיות לא פחות ולא יותר יועץ ממשלתי של 5 ראשי ממשלה. הוא היה של לוי אשכול, גולדה מאיר, יצחק רבין, שמעון פרס, והאהוב ביותר לפי מה שהוא אומר הוא מנחם בגין. כשיהודה אבנר, לפני שהוא נפטר, הוא כתב ספר, סוג של ספר זיכרונות, והוא קרא לו אדוני ראש הממשלה. אני כמובן ממליצה לכולם. הסיפור שאני שמעתי ממנו, הוא האמת היא לא בספר, האמת היא שזה סיפור שהוא נתן אותו, שהוא סיפר אותו בכנס של שלוחי חב"ד בניו יורק, וזה היה פשוט סיפור מרתק. הוא מספר שבאחד הפעמים, בתקופה שהוא היה היועץ הממשלתי של יצחק רבין, הזמינו אותו יחד עם כל הצוות להגיע לארצות הברית, לוושינגטון, לאיזשהו ביקור ממשלתי. הייתה ארוחת ערב מאוד יפה, כמובן יש איזה שהם כללים מאוד נוקשים של כל הארוחה ואיך הדברים צריכים להיראות, וכל אחד קיבל את המקום שלו. יצחק רבין עליו השלום הלך והתיישב ליד ג'ימי קרטר שהיה אז הנשיא של ארצות הברית, ויהודה אבנר התיישב בין ברברה סטרייפלד שהייתה אז שחקנית לבין שר ההגנה אז של אמריקה. יהודה אבנר דאג מראש לבקש מנה שתהיה כשרה, וכמובן שזה היה בסדר, זה לא היה משהו שהוא כל כך משונה, והוא התיישב לאכול. הארוחה התחילה, וברברה, השחקנית הדגולה, שגם היא הייתה יהודייה, הסתכלה בצלחת של יהודה אבנר, ומה היא רואה? הצלחת ריקה. אז היא אומרת ליהודה, מה קרה? למה הצלחת שלך ריקה? הוא אומר לה, אני מחכה, זה יבוא. ואז שר ההגנה של אמריקה מסתכל ומרגיש לא נעים. הוא מרגיש כמו המארח של הארוחה, אבל אין אוכל. לאורח אין אוכל. אז מיד הוא קורא למלצר ושואל אותו מה קרה, איפה הארוחה, איפה של האיש הזה של יהודה אבנר. והתבררה הטעות שפשוט מישהו עשה טעות בכתיבה של השם של יהודה, במקום לכתוב את המילה יהודה הוא כתב ידוע. אז לא ידעו מי זה יהודה לעומת ידוע, אבל כשהתבררה כל הטעות אין שום בעיה, ובאמצע הארוחה פתאום יצאה מנה גרנדיוזית, ושצריך לשמוע איך יהודה אבנר במילים שלו מתאר אותה, מנה של ערימה של חסה, שמעליה ערימה של ירקות, שמעליה כל מיני גבינות, ומעל יש קצפת ועוד פירות, ובקיצור זה היה 0.5 מטר של מנה שמשכה הרבה תשומת לב בסעודה הזאת. וכולם הסתכלו, זה היה קצת מביך, אבל כולם הסתכלו וכולם ראו, כולל יצחק רבין וגם כולל ג'ימי קרטר. אז ג'ימי קרטר שלא הבין על מה המהומה ומה כולם מסתכלים ומה בדיוק הוא רואה שם,
נתן כזה מרפקייה קטנה ליצחק רבין, ושאל אותו, מה הסיפור? מה קורה? אז יצחק רבין אמר, אל תדאג, לבחור הזה יש יום הולדת. מיד יצחק רבין הלך לכיוון המיקרופון, חטף את המיקרופון ואמר בקול גדול, יהודה אבנר, יום הולדת שמח. יהודה אבנר הסתכל על יצחק רבין ולא הבין שום דבר. זה לא היום הולדת שלו, כולם מסתכלים עליו, יש לו מנהיגה גרנדיוזית של 0.5 מטר לפניו, והוא רק רוצה להתחבא מתחת לכיסא. הוא רוצה לברוח, והוא לא יודע אפילו לאן לברוח מרוב בושה. כשהסעודה הסתיימה, יהודה אבנר ניגש ליצחק רבין, ואמר לו, תגיד לי, מה זה היה? זה לא היה יום הולדת שלי, על מה אתה מאחל לי יום הולדת? ויצחק רבין הסתכל עליו וגיחך ואמר, הוא אמר לו, תגיד לי, אתה יודע מה יקרה אם המפלגות החרדיות ישמעו שאתה אכלת אוכל כשר, בזמן שאני לא אכלתי אוכל כשר ולא שמעתי על הלכות כשרות, הם יפרקו את כל הממשלה. זה היה סיפור קצת מצחיק, אבל נתן לי קצת כוח. אז כשאנחנו יוצאים לטיולים ומתלבטים, וואי, להוציא עכשיו את כל האוכל, לפתוח שולחן, שיהיה שולחן כשר, מה זה? אנחנו לומדים את זה מהפרשה. כן, אנחנו שונים. אנחנו שונים מהגויים. האוכל שלנו גם כן שונה משל הגויים. יש לנו כל מיני הלכות והוראות מלמעלה, שניתנו לנו על ידי קדוש, שאנחנו צריכים לשמור עליהם. למה? כי משהו ב-DNA שלנו שונה. איך אנחנו יודעים? כתוב בפרשה, כי העם קדוש אתה להשם אלוקיך, ובך בחר השם להיות לו לעם סגולה, מכל העמים אשר על פני האדמה. אתם שומעים מה זה? הקדוש ברוך הוא בעצמו, במילים של משה רבנו, אומר לנו, אתם פשוט שונים. אתם שונים מכל שאר העמים שעל פני האדמה. אז יאללה, שבת שלום.